התוכנית שלנו מדבר על דיור ציבורי, 15,000 דירות מ3 מיליארד שקלים שנגנבו מן הדיור הציבורי, ללכת לבנות דיור להשכרה על ידי המדינה או באמצעות ביוטיק, שהיא מכניסה לתוך המשחק כסף באגרות חוב ומנפיקה אגרות חוב כדי לבנות 40,000 דירות, ולאחר מכן כל שנה עוד 10,000 דירות. המדינה היא בעלת הקרקעות, לקבל החלטה להוריד את מחירי הקרקעות. אחד. דבר שני, פיקוח על מחירי הדירות במקומות שהמדינה מורידה את מחירי הקרקעות. הפתרון הוא שהמדינה צריכה להיכנס לתוך העניין, צריכה להחזיר את המשכנתאות המסובסדות, כפי שעשיתי באופן חלקי בוועדת הכספים, אבל לעשות את מה שהיה בעבר, לשווק יותר קרקעות במחירים הרבה יותר נמוכים. המדינה צריכה להפסיק להיות הספסרית של הקרקעות של המדינה, שהיא מחזיקה אותה. להשתמש בקרקעות כדי להציע פתרונות דיור, אין הורדת מחירים, והן דיור בר השגה שמשפחות צעירות יוכלו לשכור לטווח ארוך 15-20 שנה ולשלם על פי ההכנסה שלהם ולא על פי מחירי השוק. אנחנו נטפל בהורדת מחיר הדירות דרך הורדת מחיר הקרקעות. יש מטרה של 20% ירידה במחירי הדירות ושיווק קרקעות מוזל. זו המטרה, צריך להוריד את המחירים ואנחנו נעשה את זה. משכנתא בערבות מדינה. אנחנו שומרים על יציבות הבנקים, אבל במקביל נותנים ערבות מדינה לחלק מההון העצמי הנדרש. הבנקים לא ייתנו יותר ממה שמסכים להם בנק ישראל, אבל למדינה יש לה סעיף תקציב של משכנתאות מכוונות שהוא לא מנוצל. בכל שנה חוזר למשרד האוצר מיליארדי שקלים שבהם הוא משחק לנו שהוא רוצה. בדרך כלל בסופו של דבר זה בטח לא מגיע לעניינים החברתיים, או להתנחלויות, או לביטחון, או למקומות אחרים, אבל זה מתוקצב כסעיף משכנתאות. ניהול מערכת של רשות מינהל מקרקעי ישראל, רשות התכנון הארצית, יכולת הביצוע של המשרדים שיהיו רלוונטיים בנושא הזה, וכניסה מאוד אינטנסיבית לניהול המערכת הזאת בצורה שיטתית. לגבי יוקר המחיה, ישנם פתרונות גם שלא עולים כסף למדינה, כמו פיקוח על מחירים, ואחד מהצעות החוק שלי בכנסת האחרונה, שגם עברה את הקריאה הטרומית, לא הספקנו לחוקק לגמרי, מדברת על כך שיהיה פיקוח על פירות וירקות. בבנקאות אנחנו נגביר את התחרות, נשלב תחרות אינטרנטית, נפריד בין חברות האשראי לבנקים ונגדיל את התחרות גם בשוק הזה. החינוך עולה הרבה כסף, היה אמור להיות חינוך חינם, וחינם במדינת ישראל עולה אלפי שקלים לכל הורה, זה אנחנו נשלם. צריך לאפשר גם מבחינת שירותים שהמדינה נותנת, שהממשלה נותנת, גם בחינוך, גם בבריאות, גם ברווחה, להגדיל את השירותים הללו, על מנת שמעמד הביניים לא יצטרך להוציא כספים, לא על מעונות ולא על צהרונים, ולא כשהוא יוצא לעבודה, בכל הדברים האלה, שהמדינה תהיה יותר מעורבת בזה. החלוקה זה כל העניין, ולכן אנחנו מדברים על שיטה של ביטוח, שבה הקצוות הם שבן אדם לא יכול לעבוד 50 שנה כדי להרוויח מה שהאדם השני מרוויח במשך חודש, אלא קצת לעשות את זה יותר מתון. עוני היא תוצאה של חלוקה לא נכונה ולא צודקת של העושר. נקודה, סוף פסוק. יש מערכת שלמה של שומנים מיותרים, של הכוונת כסף למקומות הלא נכונים. למשל, אפשר לראות כספים שעברו ליחידות מעבר לקו הירוק, דוגמה. עברו תקציבים בלי פרופורציה עם גודל האוכלוסייה. לפרק את תאגידי המים. את התאגיד הנורא הזה שהקפיץ את מחירי המים ב-200%. קיבלנו החלטה לפרק את זה. חבל מאוד שביבי נתניהו לקח אותנו לבחירות האלה. היה אפשר באמת לעשות המון דברים. שם הכסף נמצא בפער הזה, בין יותר אנשים שמקבלים פחות לפחות אנשים שמקבלים יותר. 2 מיליארד שקל מהתוכנית ניקח מהמע"מ אפס שמתוקצב בתוך התקציב, וזה לא יהיה. מיליארד שקל אנחנו ניקח מכספים קואליציוניים, וכמו כן מהגידול בתקציב שמתבקש על פי כלל ההוצאה. אם ביבי ימשיך להיות אותו ביבי, לא נתקרב אליו. אני בתפיסתי האישי יעשה הכל שהוא לא יהיה ראש ממשלה. אני מעדיף כשר הרווחה לשבת סביב שולחן ממשלה שיש בה חמלה. לביבי אין חמלה.